אוי, כמה מגרונים. זה הקטע הכי חזק. אולי אני אספר איך אני ועינת הכרנו בכלל, למה אנחנו יושבות פה משוחחות, מה הביא אותנו עד הלום. אז אני הכרתי את עינת בקורס כתיבה קומית שעשינו לפני כמה שנים, לפני איזה 3 שנים. לא, אני זוכרת שאני התמוגגתי מכל דבר שכתבת, זה היה פשוט כיף להקשיב. היינו משחקים את הטקסטים של עצמנו, אז תמיד הייתי רוצה לשחק את הטקסטים שלנו. את רוצה לספר שנייה לצופים איך בעצם חשבת על הרעיון של השיר? זה היה רעיון עצמאי שלך, שהרגשת שזה ממש משהו שבוער בך? תראי, 7 לאוקטובר תפס את כולנו כאילו על האיסטר ולהקתו, ושבועיים אפשר להגיד, הייתי בחרדה. התחילה איזושהי מציאות שהיא איכשהו חיים אותה, אבל היה בא לי לשיר, היה בא לי לבטא את עצמי, את מה שאני מרגישה לגבי כל מה שקרה. וידיד, זה שניגן איתי גיטרה אתמול, היה אמור להגיע אליי ושנצלם אותנו שרים הללויה, של ליאונרד כהן, איזשהו קאבר. ובלילה שלפני שהוא הגיע, הלכתי לישון עם Soldiers Cry Hallelujah, והקלטתי את זה. פשוט לא יודעת מאיפה זה הגיע, אבל זה היה חשוב מספיק במוח שלי כדי שאני אקליט את זה. וקמתי בבוקר והוא הבריז לי. הוא שומע, הוא יכול לראות את הסרטון הזה עכשיו? הוא מכיר את הסיפור, ברור. אמרתי לו, תודה מיכאל שהברזת לי, זה לקח שעה לכתוב את השיר הזה. זהו, זה כאילו... זה פשוט, שוב, כשאנחנו מחוברים לעני הגבוה שלנו, אז אתה מתקשר דברים שהם אתה, אבל זה לא אתה מפה מהקצה הגשמי, התחתון הארצי, הדחוס של כדור הארץ, זה ממקום יותר עילאי. וכשאתה מצליח להיות הצינור הזה, הרי מה זה השראה? שזה מורים אומרים שהייתה לי השראה. ופשוט התחברתי לעני הגבוה, וזה קורה לנו כל החיים. אנחנו בטיול פתאום עם המשפחה, פתאום אתה מרגיש כזה אושר עילאי, כאילו לקחת MDMA. לא, זה פשוט חיבור. וזה מה שאני מרגישה, זה פשוט הגיע אליי, זה היה הכי קל בעולם. תקשיבי, אתמול כשהיח"צ אמרה לי, גלגלצ עשו ישיבה והחליטה לא להכניס אותך לפלייליסט. היה לי איזה חצי שעה של ממש כאב, עצב. הם אמרו לך למה? לא, זה לא מתאים להשקפת עולם שלהם, לא יודעת, אולי בגלל ששיר עברית ואנגלית, אולי בגלל שהחטופים עדיין לא חזרו, וקשה לנו להתחבר להשקפת עולם הזאת, שהם יחזרו. שזה אני ממש רוצה לדבר איתך על זה. יכולות מיליון סיבות, אבל בהתחלה זה ישב על כל את לא מספיק טובה, כל האלה, וממש בכיתי בטירוף, ואחרי חצי שעה פתאום התבהר לי, היה לי איזה מיקוד ובהירות. עינת, את שבוע עם כאבי בטן. הבטן קשה לך לעכל. דיברנו על זה מקודם, שכל איבר בגוף מסמל משהו נפשי. קשה לך לעכל את התגובות, את הלייקים, את מה שאנשים אומרים לך לשיר, את זה שהוא הושמע 15,000 פעם. קשה לך לעכל את הדבר הכי בסיסי הזה, כאילו אני מרגישה ש40 שנה נוקזו לתוך השיר הזה. שזה כאילו פתאום זה הכי נכון בעולם, וזה כאילו מי שאני, שלא ידעתי 40 שנה מי אני. זה כאילו כל כך גדול, זה לא רק שיר, מבינה? זה כאילו תהליך טרנספורמציה שבשיאו יצא הדבר הזה. ההבנה שדברים קורים בדיוק בצורה נכונה בשבילך, זה משהו שקשה להתחבר לזה מהתדר שקיים פה. כי אנחנו הולכים למחשבות של למה ככה ולמה ככה ולמה ככה. כן, בשיר שהוא טוב, אז הוא צריך להיות ברדיו, לפי החוקיות הזאת. נכון, לפי החוקים. ואם אני לא קיבלתי את גלגלס, זה כי בראתי את זה. את יודעת, ואני יכולה ללכת למקום שמאשים את עצמי ומלכה את עצמי, אז שבראתי את זה, ואני יכולה להסתכל על זה שזה לטובתי. כי זה מה שבראתי, כאילו זה מה שכרגע המדרגה שאני נמצאת בה. כן. קופצים לי כל מיני מנטורים שעוסקים בהעברת המידע הזה של כוח המשיכה ושל הספר הסוד, והם דווקא אומרים את זה לשלילה, הם אומרים, זה לא מספיק שאתה יודע את הסוד, ואת זה שזה הכל תלוי במחשבות שלנו, העתיד שלנו הוא תלוי בנו, ובאיך שאנחנו מדמיינים וחושבים. הם מדברים הרבה על תדרים, שאתה צריך גם להרגיש שאתה בתדר גבוה, ויש דרך להגיע לתדר גבוה. שזה נראה לי, זה נושא שלם, עולם שלם שאני לא כל כך מבינה אותו לעומק ולא בקיאה בו, וזה חבל לי. מה את יודעת על תדרים? אני יודעת שכשאתה בתדר, אתה מרגיש את זה. אתה פשוט מרגיש את זה, זה לא מהמוח. אפשר לקרוא על זה ולהסתקרן. בהתחלה זה פועל הסתקרנות דרך המוח.
אבל אתה מרגיש את זה בכל איבר בגוף שלך. וכשאתה מרגיש את זה, אתה יודע כשאתה בתדר, אתה יכול לייצר את המציאות. יש את הסרט שדיברתי עליו, The One Field, שאתה רואה את האנרגיה של ארצות הברית ושל כדור הארץ בזמן שהאטומים נפלו. רואים דרופ בתדר. כן, אז למה לא מודדים מה קרה פה אחרי השביעי באוקטובר? אפשר למדוד את זה. הסרט יצא על דברים עבריים שקרו, אבל ממש קבוצת אנשים שעשו מדיטציה והתכווננו לאזור מסוים בארצות הברית להפחתת האלימות בו. תראי את הסרט. ואת רואה שכל חודש או כל שבוע הם נפגשו, ובסיכום של שנה, ירידה חדה ברמת האלימות באותו אזור בארצות הברית. עוד קבוצה של אנשים שנפגשה והתכווננה לכוס מים שנמצאת ביפן, אוקיי? ורואים את המים מבעבעים כשהם כולם שולחים אנרגיה לשם. אז עינת, למה זה לא מספיק מדובר? שזה באמת תלוי בתדר שלנו, באנרגיה שלנו. איך את רוצה שידברו את זה? בבית ספר שלמדו, אני משכיבה את אמילי לישון, אני ממש מלמדת אותה את זה, שאם היא רוצה משהו, היא צריכה להתכוונן, ואם היא רוצה את זה, היא תקבל את זה כי היא חושבת את זה וזה מה שהיא רוצה. ללמד את זה בבית ספר, שזה חוק היקום, שזה החוקים של העולם. להבין בבית ספר שזה חוק מאוד פשוט. לא להגיד מה אתם לא רוצים, כל הזמן עם השלטים, גם שלטי חוצות ענקיים, אתה אשם, נו ברור, אז אוקיי, אבל מה כן טוב, מה לא טוב? על דרך השלילה כל הזמן. כל הזמן על דרך השלילה. כי מה שאנחנו לא רוצים ואנחנו מתעסקים בו, אנחנו שמים שם אנרגיה, ואז האנרגיה פשוט מייצרת את הדבר הזה. אז למה הדבר הפשוט הזה כביכול פשוט? למה זה לא מספיק מדובר? למה לא לומדים את זה בבית ספר? קודם כל, בבתי ספר אנתרופוסופיים כן מלמדים את זה. על כוח המשיכה? על תורת הקוונטים? אני לא יודעת בדיוק, אבל מתייחסים לבן אדם. שגם כן, אני זורקת איזה מושג, תורת הקוונטים. אני גם לא למדתי את זה, אני גם לא יודעת על מה אני מדברת, אבל אני מבינה שאני... זה פיזיקה, זה כאילו מדעי לחלוטין. זה כל האנשים שאומרים שאין הוכחות לזה. יש הוכחות. שזה לא עניין רוחני, שזה עניין מדעי. מדעי לגמרי. למה? יש אגב... לא לומדים את זה. באוניברסיטת תל אביב, פקולטה למדעי הרוח, למדעי הפיזיקה קוונטית. עכשיו נפתח לפני שנה, שנתיים, וחברה שלי עשתה ניסויים. אבל את מבינה שזה בחירה, למה זה לא מקצוע חובה בבית ספר? למה יש בית ספר? מה המטרה של המדינה בבית ספר, את יודעת? את יודעת למה ילדים נכנסים לבית ספר בגיל 6 ולא בגיל 7, לדוגמה? זה הקשבתי לאיזה פודקאסט של מתן הזה. חכימי? כן. נכון, בדיוק מה שהוא אומר. למה? כי ילד בבית ספר יותר זול למדינה מאשר ילד בגן. ילד בגן יותר יקר, אז בואו נכניס לו לבית ספר יותר מוקדם. זה אחד, קודם כל. 2, כל התיאוריה, אם קראת את מתן חכימי, אז כל התיאוריה של הגרמני הזה שהמציא בכלל את מערכת החינוך, זה היה בשביל לייצר צבא חזק בגרמניה. כי הצבא היה חלש, כי האנשים היו אינדיבידואליים מדי. זה לא טוב למדינה, המדינה לא יכולה לשלוט עליך כשאתה אינדיבידואל. לא יעזור, השינוי חייב להגיע מהעם. השינוי פה יגיע מאיתנו, ואם ה7 באוקטובר הוכיח משהו, זה שהיו כל מיני כיתות כוננות פרטיות, כי אתה לא יכול לסמוך על המדינה, אז אתה חייב לסמוך על עצמך, אז זה יתחיל ככה גם בדברים אחרים. ולמה נגיד היתוש הזה עכשיו סביבך? יש גם סיבה קוונטית. בטוח יש סיבה קוונטית. כן, כתבתי אותך באמצע משפט, סליחה. אני אומרת שהסיבה שכל הדברים משתנים, כאילו, יש הרבה שינויים בעולם. סליחה. יש הרבה שינויים בעולם בתקופה האחרונה, אני ממש האצה, ביחד עם ההאצה הטכנולוגית, שהיא גם, זה הכל ביחד, זה בגלל שאנחנו נעים למדרגה הבאה, הרוחנית הבאה. עכשיו, אנשים תופסים הרבה רוחני בתור דתי, נכון. או לא קשור למציאות. אלה שתי האופציות. גם איך אמרת קוראים לזה בפקולטה? הרוח, מדעי הרוח, שזה גם כזה, זה רוח, זה לא down to earth. זה לא, אבל למה? מי אמר שרוח זה לא down to earth? מי אמר את זה? זה סתם תפיסה מקבילה שלנו. כמו שאני מרגישה שלהיות משפיענית, זה כאילו המילה הזאת היא משפיענית, זה משהו לא, כביכול משהו זול, אבל לא. אני רוצה להיות משפיענית. במובן הטוב של המילה. הסיבה שכל החושך הזה צף זה בגלל אור דווקא. כאילו אור נכנס לכדור הארץ, וכל החושך פתאום עולה למעלה. נגיד היה את הכתבה של הדוסים, שתלמידי ישיבה סתם חותמים שהם בישיבה, והם בכלל לא בישיבה. לא קראת את זה, זה היה איזו כתבה של כאן לפי דעתי. כולם פשוט השתוללו מזה, שכאילו לוקחים לנו את המיסים בשביל, הם חותמים והם כאילו מזייפים שהם תלמידי ישיבות, והם לא הולכים לצבא והם לא בישיבה. וכולם ממש, זה הצבר אותם ברמות, ואני היחידה שאמרתי, וואו, איזה יופי. איזה יופי שזה נחשף. כי תחשבי כמה שנים זה לא נחשף, פתאום יש איזשהו אור שנשפך על הנושא הזה. אז זה כבר לא באפלה, זה כבר לא בסוד, זה עולה. עכשיו, זה עולה שנייה לפני שזה משתחרר. כן. בסדר, זה נקודת מבט
שהיא קצת יותר מלמעלה, אתה מסתכל על הדברים מקומה קצת יותר גבוהה. וזה יכול להיראות מתנשא לאנשים. מבינה מה אני אומרת? כן. זה יכול להיראות מתנשא, כאילו מה את אומרת לי שאני לא רואה את המציאות כמו שהיא ואת רואה יותר ממני? אבל זה לא ממקום כזה. זה מתקשר לזה שגם כתבתי איזה פוסט בהקשר הזה של הסוד, שצריך לדמיין את הביבסים שחייל מחבק אותם, ממש עשיתי את זה באפליקציה של AI, ואת נועה עם אמא שלה. והרגשתי משהו שזה קצת מתנשא, וכאילו מי את שעכשיו תגידי שכאילו אם כולם ישדרו אנרגיה למקום הזה שהם יחזרו ולדמיין את זה, אז כאילו זה הרגיש לי כזה, הרגשתי שלא בסדר. הרגשתי שכאילו במקום ללכת לכיכר החטופים ולעמוד שם בשביל המשפחות עם שלט, אז כאילו אוקיי, זה דווקא, זה הכי קל פשוט לעשות באפליקציה, הנה כאילו. הרגשתי שאני לא בסדר גם, כאילו. כאילו זה אשמה. אשמה כזה. כן, הרגשתי אשמה, שכאילו מי אני שעכשיו כאילו אגיד לאנשים תנסו לדמיין, למה לא להיות אקטיבית, לעשות איזה משהו אקטיבי. הרגשתי שכאילו האקטיביות שלי לא לעניין. שוב, כי העולם שלנו מלמד אותך שרק מה שאקטיבי ופיזי הוא קיים, אבל העולם הפיזי שלנו לא קיים בלי התודעה שלנו. את אבל נראה לי יותר מבינה את זה מאשר שאני. כי אני מרגישה את זה, זה מה שרציתי להגיד. שזה לא מהראש. את קוראת הרבה מידע, וגם אני קראתי הרבה מידע לפני שהתחלתי לעבור את השינוי של הטרנספורמציה בכל הרמות. מבינה? קראתי הרבה מידע וידעתי אותו מהראש, ואמרתי, וואי, ואם זה ככה, איזה מגניב זה ואם זה ככה, אבל עדיין לא יכולתי לשכנע אנשים בזה, כי לא הייתי הדבר. ורק כשנהפכתי, וגם עדיין, זה תהליך בלתי נגמר, אבל ככל שאתה יותר נהפך להיות הדבר, אתה לא צריך לעשות כלום, אתה לא צריך אפילו להגיד כלום. עצם זה שאתה נוכח, משפיע על הסובבים אותך, ואני רואה איך אמא שלי השתנתה, איך בעלי השתנה, איך כל המשפחה שלי, והמשפיע המשפחה שלו. טיפונת. אני פשוט זיהיתי אצלך איזשהו רצון. ויכול להיות שבשלב הראשון את תרצי נגיד ללכת למטפל שמעביר את התדר הזה, כדי בהדרגה להיחשף לזה, ולא ישר. את יודעת, כי האגו שלנו, הנפש שלנו מתנגדת לדברים שהיא לא מכירה. ונורא מפחיד אותנו להכיל שיש עוד זהויות, שאני לא רק הזהות שאני שחקנית, זמרת, שאני קבעתי לעצמי. ופתאום כשאני מאבדת מה שקרה לי בתהליך הזה, זה אגב דרך הסרטן, שגם ככה איבדתי את הזהות. זאת אומרת, עכשיו שנה, את לא יכולה לשחק, את לא יכולה לשיר, את לא יכולה להיות מורה למשחק, ועכשיו אין לך זהות. ואז את כאילו כלום, כי את עדיין אין לך מדרגה חדשה, והמדרגה הישנה לא קיימת. את במין ריק של כלום, שבו את מוצאת עצמך, וזה מפחיד. וקיבלת כזאת מתנה. מפחיד, ממש. בהקשר הזה של חוק המשיכה עם הבריאות, אז באמת כתוב ממש שחור על גבי לבן בספר, שכל מחלה שלנו זה סימן בשבילנו למשהו שקורה לנו בנפש. חד משמעית. הייתי פשוט בהתנגדות לעצמי. כאילו לא הייתי ערה למחשבות שלי שהן פשוט מגבילות אותי. אגב, כל הזמן וכל החיים היית, כל הזה בראש, את צריכה לעשות משהו משלך. את צריכה לעשות משהו משלך. יש לך יכולות, את יכולה לעשות משהו משלך. אז כאילו למה שתצליחי בלעשות משהו של מישהו אחר עם הדרך שלך, היא בכלל לעשות משהו משלך. כאילו היקום כל הזמן מוביל אותנו לדרך שלנו, ואנחנו לא רוצים להקשיב, כי אנחנו תקועים על מה שנפוץ, ומה שאנשים אוהבים, ומה שמגניב לעשות. כאילו מצד אחד אתה רוצה להקשיב לעצמך, להבין שזה איזושהי נורה אדומה שאתה מקשיב לעצמך מעכשיו, אבל מצד שני, כאילו כמו שהתחלנו לדבר על העניין הזה של הרשתות, אוקיי, יש עכשיו טרנד של סטורי, יש עכשיו את הטרנד הזה של הטיק-טוק, אז כאילו, אז כן גם לזרום ממה שהיקום... אפשר לזרום, כן, אבל להפוך את זה לרצון שלך לפני שאתה עושה את זה. לא לעשות את זה, כי כולם עושים את זה, פשוט להיכנס פנימה 2 דקות, לעשות שקלול עם עצמך מה אני רוצה, אוקיי, אני רוצה לפנות ליותר אנשים, אני רוצה שיותר אנשים יתחברו, אוקיי, אני עושה את זה, כי זה חלק מהרצון שלי. כן. אבל משהו ואתה ממש... משתמש בפלטפורמה הזאת, עם הדברים אבל שנובעים ממך באמת. הערך העליון שהשתנה זה לנבוע מיש ולהתמיד להתחדש, כי אנחנו לא שמים לב, אבל רובנו נובעים מחוסר. אני רוצה אהבה, אז אני עושה את זה. אני רוצה זה, אז אני אוכל. אני רוצה זה, חסר לי משהו, ואני צריך לצאת לפעולה כדי למלא את החסר הזה. משהו שלא חשבתי שבכלל אפשרי בעולם שלנו,
זה שיהיה לי שפע של משהו שאני רוצה לתת אותו. זה כיוון אחר לגמרי לחיות החיים. עכשיו, זה לא תמיד ככה, לפעמים אתה חוזר לאנושי שלך ולמקום של החוסר, ואז אתה מזכיר לעצמך, אוקיי, אני לא חייב לפעול ככה, אני יודע שאני יכול אחרת, כי חוויתי את זה אחרת, ואתה חוזר, ואם אתה בשפע, בחיים לא יהיה חסר לך כלום. לא יהיה חסר לך כסף, לא יהיה לך חסר אהבה, כי אתה נותן את זה לעצמך. בעצם אנחנו לא עושים דברים בחיים שלנו רק כי אנחנו מפחדים להרגיש איזשהו רגש. שהרגשנו בילדות וקשור לנו עם הדבר שאנחנו רוצים. אז אם אני בילדות שלי לא הצלחתי להכיל עצב, אגב, לא בכיתי, כאילו, גם בתור שחקנית נראה לי בכלל הלכתי ללמוד משחק כדי להצליח לבכות. ודי, עשיתי אודישנים ולא הצלחתי לבכות. כאילו זה היה תקוע. ורק אחרי הסרטן פשוט נפתח לי העצב. וואו. אגב, מה שאני לומדת שזה ריפוי אנרגטי, אז איך אני יכולה לשלוח שדר למישהו שכואב לו הגרון ונרפא לו הגרון תוך שנייה? או אתמול חברה שלי שכאב לה הראש כל היום בעבודה, ושלחתי לה ריפוי דרך כלים אנרגטיים שלמדתי. ואז אני אומרת לה, את מרגישה שינוי? אז היא אומרת לי כן, וגם נכנסתי להתקלח במקביל. כאילו קשה לנו באמת לתפוס שבכוח המחשבה בלבד אתה יכול לרפא דברים. אבל נולדנו ככה עם היכולת לרפא דברים. זה פשוט, שוב, זה היכולת להבין מה התפיסות המקבילות שלי, ולפוגג אותם לאט לאט, אבל זה רק קל לך לפוגג את זה כשאתה נמצא בתדר. מבינה? זה כאילו את הולכת באיזשהו מבוך, ואת לא יודעת לאן לפנות. אבל כשאת בתדר, או כשאת במקום, בתקשורת עם העני הגבוה, במקום קצת אחר, אנרגטית, אז את במקביל חיה בקומה 0 והולכת את המבוך, ויש קול שלך בקומה 16 שאומר לך, קחי פה ימינה, קחי שמאלה, עכשיו תלכי ישר. מבינה? נראה לי שזה הדרך הכי קלה ופשוטה להסביר את זה. זה נורא כיף, שיש חלק ממך שיכול לכוון לך את הדרך. אני הרגשתי שכשפתחתי מצלמה ודיברתי מהלב, הרגשתי שאני באיזשהו תדר יותר גבוה. והרגשתי כאילו המסך זה הפסיכולוג שלי, שפעם בעצם כשהייתי הולכת לפסיכולוגית, אז כאילו הייתי באמת מתפרקת מולה ובוכה ומספרת ככה מה עברתי. אז באמת הרגשתי שהמסך נותן לי, זה נשמע קצת נרקסיסטי כזה, נהניתי לראות את עצמי כאילו במראה בוכה ומתפרקת. למה זה בעיה שנהנית לראות את עצמך בוכה ומתפרקת? נכון. אני עפה על כל דמעה שיוצאת לי, אני כזה, יש. כי עדיין עינת השחקנית כזה שרוצה לבכות. זהו, יש בזה תחושה נורא עוצמתית. זה לעשות סינכרון בין ראש ללב, ולתת ללב לקחת את הראש ביד, במקום שהראש ייקח את הלב ביד. ממש. ממש ללכת אחרי הלב ולהאמין, ויש פה הרבה התמסרות ואמונה. אני ממש מרגישה שיש לי איזושהי שליחות, מעבר לזה שאני אוהבת להצחיק אנשים ולרגש אותם, ושאני עושה לאנשים קצת כזה אסקפיזם ולהצחיק, אני ממש מרגישה שיש לי איזושהי שליחות, לעזור לאנשים שיהיה להם יותר טוב, בדברים הקטנים. בגלל זה גם העליתי את הסרטון של מגבירי האושר, אני ממש מאמינה בזה. וזה לא סותר אגב, את יכולה ליהנות מלשחק את שקדיה, ואת יכולה ליהנות מלהיות עצמך מול המצלמה, זה לא שאת צריכה להיות דבר אחד. בהתחלה כשניסו להסביר לי את זה, את כותבת את התסריט של עצמך, לא הבנתי, על איזה תסריט את מדברת נילי, זה התסריט שכתבתי בחוג התסריטאות? היא אמרת לי, לא, את כותבת את תסריט חייך, אין לך שום הגבלה חוץ מההגבלה שאת מייצרת במוח ובתפיסות המקבילות שאיתם גדלת, שעליהם גדלת. כן. את יכולה להיות גם וגם וגם וגם, וכל דבר ברגע שתרצי, מה שתרצי. ואין לנו שום הגבלה על כלום בחיים שלנו, כולל כסף. אין שום הגבלה על כסף, שפע יכול להגיע אלייך ככה. זה רק העניין של להיות מודע קודם כל לתפיסות המקבילות. ואז כשאתה מודע אליהם ואתה מתחיל לספוג תדר שהוא יותר גבוה, אתה מצליח לשחרר את זה. וזה תהליך ארוך, וזה תהליך של העברת משקלים מישן לחדש, ולפעמים הישן בא דופק בדלת ואומר, רגע, שכחת אותי. ואז התפקיד שלך זה מתישהו לשים לב, כי זה הרבה פעמים אוטומטי, ולהגיד, לא בא לי אותך עכשיו. כן. אני יודעת שאפשר אחרת. תראי, כשאת עולה בתדר יש פחות אנשים. שם, מבינה? אבל בשביל להשפיע, את צריכה לייצר איזשהו גשר למי שאת. מבינה? אז אולי יהיה לך טיפה פחות עוקבים, אבל האנשים שעוקבים אחרייך השתנו.
ואת תשתני, ויהיה לך יותר מתנות לתת כן, להם. כן, ממש זה... מבינה? ואז הם יוכלו לשנות אחרים. זה הכי פרקטי שיש. אז זה שאנשים חושבים שרוחניות זה משהו לא מקורקז, זה לא נכון, זו תפיסה פשוט לא נכונה, ובעיניי הרבה פחד של פחד מחדש. שאנשים יותר יתוודעו ללקוחות הנסתרים שיש בנו, שלא יהיו נסתרים. תראי, כל אחד בקצב שלו. האנושות הולכת לשם, זה קורה. כאילו, זה באמת כבר קורה. שינוי זה חלק מהמהות שלנו פה בתור בני אדם, ועובדה שכשאנחנו תקועים ושאנחנו מרגישים איזושהי סטגנציה, כואב לנו משהו בגוף. כי אנחנו לא נועדנו להיות תקועים, זה סימן לזה שאנחנו לא צריכים להיות תקועים. להיות כמה שפחות עם חשיבות עצמית וכמה שיותר להתחדש ולנבוע מיש ולהתמיד להתחדש. זה המהות שלנו פה, בשביל זה באנו לפה, בשביל זה נשמה שלנו שלחה אותנו לפה, שזה אגב הבית ספר הכי קשה בכל הכלל יקום, זה כדור הארץ. זה ממש לנשמות חזקות. פשוט בחרנו לבוא לפה, תחשבי, את בחרת לבוא לפה בגוף הזה, לאמא שבחרת, למיקום הגיאוגרפי ולתקופה הזאת, שזו תקופה של שינוי מטורף. לסיום אני אגיד שתסמכו על עצמכם, על הקול הפנימי שלכם, על הקול הגבוה שלכם. ללכת אחרי מה שאנחנו אוהבים, לעשות את זה בלי לבקר את עצמנו, ואם אנחנו מבקרים את עצמנו, לא לכעוס על עצמנו שאנחנו מבקרים את עצמנו. לכתוב את הביקורת על הדף, או להקשיב לה, ולהגיד, אוקיי, זה לא כל מי שאני הביקורת הזאת, זה חלק ממי שאני. ועכשיו אני בוחר ללכת ולהגשים את החלומות שלי, ולהמשיך לעשות טוב בעולם. נראה לי. זהו.